Yeah, okay. I'm here. So, hi, Kurita-san. Okay, so I wanted, of course, to greet the Japanese who are far away, but instead of it, I'll start by greeting the Japanese who is very close to us. So, we are happy to have you, Kurita-san, with us. And of course, we are happy to have the tireless, courageous Noah Sher, our economic minister, in Tokyo, far away from home. Am I speaking? Can everybody hear me? Yeah. Okay. טוב, אז אני אעבור לעברית ברשותכם. Kurita-san, I will speak in Hebrew and I hope you can figure out a little bit and here and then we'll give you some input. Okay, I can feel the atmosphere. So what... Okay, אז תראו, חברי ה... אולי רק חברי הפאנל, בגלל שאני לא רואה אתכם, אז תגידו לי מי נמצא לפי איזשהו סדר. אני אגיד, אתה יכול לראות אותם, הם עוברים לך על המסך. נועה אשר פה, לפי הסדר של התמונות. יוני גולן פה, פרופסור לאו ליידרמן פה, סבין סגל, אבי לופטון, מוטוקי קוריטה פה, רני קטריבס פה, גלעד מאירוביץ' פה. אוקיי. בסדר, אז תקשיבו מכובדיי. קודם כל תודה לכם שהצטרפתם לוובינר שלנו. אתם, כל אחד מכם הוא מומחה בתחומו, אבל ברור שהקהל שלנו, שאנחנו מתייחסים אליו, הוא קהל שמתעניין ספציפית ביפן. ולכן הייתי רוצה שכשתדברו, אז תתייחסו כמובן ספציפית, כל אחד בזווית שלו, לאיך הוא רואה את יפן בימים אלה, בימים של המשבר, ומה שחשוב לנו מאוד זה אינפוט, כל אחד מהזווית שלו, מה ההצעה שלו, איך יראו היחסים יפן-ישראל אחרי, והצעות, איך אנחנו מתגברים על הקשיים הנוכחיים שבדרך, כדי להיות מעשיים. תראו, יפן-ישראל זה סיפור ארוך, לפעמים קשה, לפעמים יותר קל. אני יכול לספר לכם סיפור אישי, שבסוף שנות ה-90, כשאני התחלתי לעבוד עם יפן, אז פנתה אליי חברה יפנית, והיא חתמה, היא הייתה המפיץ של תוכנה ישראלית ביפן, היא השקיעה אז כ-2 מיליון דולר בג'פניזיישן של התוכנה, וכשהיא גמרה לעשות את זה, החברה הישראלית דווקא פשטה את הרגל, ולא יכלה לתת לה תמיכה. והיפנים אז לא הקפידו שיהיה להם את הסורס קוד, והם עמדו בפני שוקת שבועה. וכשבאנו פה לבית המשפט בארץ, שבו התנהלו הליכי הפירוק של החברה, ולכל אחד הציעו איזשהו סכום של כסף, היפנים שאני הצגתי אותם אמרו שהם בצרות כספיות רציניות, אבל פיצוי כספי לא יספק אותם. מה שהם היו רוצים זה לקחת את התוכנה ולנסות לקבל זכויות לכל המזרח ולנסות לתמוך בה כשהם השתמשו במידע שהחברה הישראלית ויתרה עליו בקלות, כי היא לא הייתה זקוקה לו יותר, כי עמדה להתפרק. אז, והיפנים לקחו את זה, באו לארץ, למדו את העניין, השתמשו בתוכנה ושיחקו אותה בגדול, הצליחו מאוד בגדול. מה שאומר שיפנים יודעים להתגבר על משבר, ואני חושב שגם לנו, הישראלים, יש לא מעט ניסיון בלהתגבר על משברים. אז כשאנחנו זוכרים שהפרטנר שלנו הוא יפן, אז אני חושב שזאת סיבה לאופטימיות. קודם כל, מבחינת לוח הזמנים, הגיעה המגפה ליפן מוקדם יותר מאשר מקומות אחרים, ואולי צפוי שאולי תסתיים יותר מוקדם.
החברה היפנית היא חברה אזרחית ממושמעת, עם מבנה אוטוריטטיבי, שהניסיון עם סין ודרום קוריאה מוכיח שהן יוצאות מהמשבר מהר יותר. יחסית לפעילויות אחרות במשק הישראלי, אנחנו רגילים לעבוד בריחוק גיאוגרפי, מיילים, וידאו, וובינר, גם כשהוא לא כל כך עובד. אז אי אפשר לטוס לפגישות, אבל העולם הטכנולוגי מאז ומתמיד דיבר על זה שצריך להחליף את המפגשים האישיים בטכנולוגיה, והפעם אנחנו יכולים לתרגל את זה על רטוב, כמו שהיינו אומרים בצבא. האמת היא שוובינרים וזה עשינו גם, לא, קורונה לא המציאה את זה, נועה אשר השתמשה בזה לעתים תכופות בקשר עם היפנים, אז עכשיו אנחנו יכולים ליישם את זה יותר באינטנסיביות. נראה לי שגם הדוחות הכספיים של החברות היפניות, בגלל שהם נעים, מתחילים בראשון באפריל, אז כשהם יציגו את השנה הקודמת, אז רק החודשיים האחרונים הם קטסטרופליים, ובעוד שבחברות המערביות, שהתחילו עכשיו, הרבעון הראשון נראה קטסטרופלי, וזה אולי בנראות יעזור פסיכולוגית לחברות היפניות. וצריך גם לזכור כמובן שכל השרשרת הלוגיסטית בין ישראל ליפן עובדת, צריך לשכנע את אל על שתקדיש אולי יותר למטוסי מטען ליפן מאשר היא עושה עכשיו, אבל הועיל והיא הסכימה לצאת בטיסות ישירות ל... אזרחים, הייתי כמובן, האם היפניות לאחר הקורונה או בתוך הקורונה יזדקקו לחדשנות הישראלית במתכונת שאנחנו מכירים. המגפה הרי מתגלגלת בשווקים של ארצות הברית באירופה עכשיו, והיא תמשיך להתגלגל לצערנו, לאחר שאולי תיגמר ביפן, והיכולת של החברות היפניות למכור בשוק הבינלאומי עלולה להיות מוגבלת. אז כדאי לשקול לנו בתור ישראלים, ונרצה לשמוע על זה ממכם, חדשנות שתואמת בראש ובראשונה לשוק היפני, שוק של 130 מיליון איש, ורק יותר מאוחר לשוק הבינלאומי. זה בתור התחלה, ומה שהייתי מבקש זה אולי נתחיל למנוע, שאצלה זה כבר עוד מעט ערב, שהיא תיתן לנו את הזווית של המשבר, ובעיקר את הדרכים לעקוף אותו. טוב, אז שלום לכולם, יש לי דז'ה וו מאתמול, למי שהיה אתמול בשיחה, סבין. אז באמת אנחנו נמצאים באמצע משבר, למרות שבימים האחרונים נראה שמשבר הרבה יותר אקוטי כרגע בארץ. כמו שאתם יודעים, המספרים ביפן לא עולים בסדר גודל כמו שהם עולים ביפן, יש 1193 אני חושבת כרגע, עם 40 ומשהו נפטרים. והרחוב נראה כמו רחוב רגיל ביפן, כמעט כמו רחוב רגיל, סוף שבוע היה סוף שבוע ארוך, סוף שבוע של הסקורה, של פריחת הדובדבן, אנשים עשו את הנאמי, את הפיקניק המסורתי שלהם בפארקים, קצת פחות צפוף, כי אין כמעט תיירים, אבל עדיין אנשים נמצאים ברחובות, יש קצת פקחים בפארקים שמנסים ככה לבודד או להרחיק בין... אנשים עדיין היפנים חוגגים, הסקורה היא מעל הכל. כמו שאתם יודעים, הרבה מאוד מהחברות היפניות עובדות עכשיו ב-Telework, עובדים מרחוק, רוב העובדים, הנהלה בדרך כלל כן עובדת במשרדים, אבל העובדים עובדים מרחוק. בגופי הממשלה היפנים, לפחות אלו שאנחנו עובדים איתם, הם עובדים כמעט כרגיל. קצת מותר להם מדי פעם לעבוד מהבית, אבל באופן כללי רגיל, הרבה חברות הזיזו את תחילת העבודה בלהימנע מעומס בתחבורה ציבורית, אז מתחילים לעבוד
בעשר בבוקר בדרך כלל, או קצת אחרי, או קצת לפני, וזה בערך השוני הגדול שאנחנו רואים. אתמול, כמו שכולכם יודעים, יצאה הכרזה על דחיית האולימפיאדה, שיש לה השלכות פוליטיות, חברתיות וכלכליות. אני מקווה מאוד שהעם היפני לא ישקע בעצב גדול בגלל הדחייה, וימשיך הלאה. הם רואים את זה, הם אמרו בהצהרה אתמול שזה המגדלור של תקווה לניצוח וירוס הקורונה, סמל הניצחון יהיה הסמל שיהיו ב-2021, ואני מקווה מאוד שכך יהיה. מבחינתנו בשגרירות, בנספחות, הנספחות עובדת כרגיל, כמובן שבוטלו האירועים הגדולים שהיינו אמורים לעשות. התחלנו בוובינר של בריאות דיגיטלית בתחילת מרץ, יחד עם ג'טרו, שהפך להיות וובינר במקום סמינר עם חברות ישראליות. אחר כך בוטלה לנו תערוכת פודק, שהייתה אמורה להיות הפעם השנייה שאנחנו משתתפים יחד עם מכון הייצוא בתערוכה, עם בערך 10 חברות ישראליות. ועוד פעילויות רבות שהולכות ומתבטלות עד בערך, אני מעריכה, עד סוף יוני. עם זאת, אנחנו מנסים לקדם כמה שיותר באמת וובינרים, כמו שאמרת. אנחנו עושים הרבה מאוד שיחות זום ואונליין בכל מיני דרכים, בין חברות ישראליות לבין חברות יפניות. אנחנו משתמשים בזמן הזה באמת לעשות עבודה תשתיתית על מיפוי של השוק, עבודה מול אנשי הקשר שלנו, ומקווים לטוב. שבאמת נוכל לחזור לפעילות מלאה ככה באזור יוני, אולי פעילויות שבצינו לעשות עד יוני, נקיים אותם עכשיו כשאין אולימפיאדה ביולי ובאוגוסט. הייתה אמורה להיות לנו פעילות של משלחת התקשורת, משלחת 5G ביפן, במאי, משלחת של בריאות דיגיטלית ביוני, אני מקווה מאוד שנוכל להמשיך ולבצע אותם. בכל מקרה אנחנו עובדים עם די הרבה חברות יפניות עכשיו על פרויקטים של סקאוטינג, של חברות ישראליות בכל מיני תחומים, ואנחנו מקווים שנוכל להפיק וובינרים עם החברות האלה, ובאמת להציג להם את החברות שהם בוחרים בשביל להמשיך לעבוד איתם. אז זה מבחינתנו. תודה נועה. אני רק רציתי להגיד, להעיר שני דברים. אחד, הניסיון שלנו מוכיח, פה אני מדבר בישראל של המסעש, עונים לנו, אנחנו כותבים והם ומציעים להם הצעות ומדברים איתם ויש עניין רב בצד היפני להמשיך בדיאלוג, גם אם הם מביאים כל מיני הסתייגויות השקעות, אבל עדיין הם מחפשים דרך לשתף פעולה, וזה מאוד חשוב. ולגבי האולימפיאדה, אני מוכרח להגיד שלמרות שזה באמת אירוע מאוד דרמטי, יש משהו מעודד בזה שזה נדחה ל-2021. כי במקום לקבל אולי אולימפיאדה צולעת השנה, בלי קהל וזה, יש משהו לשאוף קדימה לשנה הבאה. אז רק אם אני יכולה להוסיף, נפגשתי בשבוע ש... סליחה. כן, דברי. בנושא של ההשקעות, תראו, היפנים, אנחנו נמצאים באמצע מומנטום, בהתחממות מדהימה ביחסים בין ישראל ליפן, יותר ויותר חברות יפניות מתעניינות בטכנולוגיה ישראלית, יותר ויותר חברות משרדים, סקאוטינג אופיסס בישראל, יותר חברות ישראליות נמצאות פה בשוק היפני, פותחות משרדים פה. ואני מאוד מקווה שהמומנטום הזה לא יעצר. דווקא דיברתי, הייתה לי פגישה מעודדת בשבוע שעבר עם מנהל ההשקעות של סומפו אסט, ושאלתי אותו מה הוא חושב שיהיו ההשלכות על ההשקעות של החברות בישראל, אז הוא אמר לי דווקא נקודה חיובית, שעכשיו בגלל שאין אלטרנטיבות השקעה, אז הרבה מאוד מהכסף של החברות יועבר בעצם למוד של מזומן, יהיה להם הרבה מאוד קאש, ויכול להיות שהם קאש, אז הם יחפשו איפה לשים את הקאש הזה, ויכול להיות שהשקעות בחברות סטארט-אפ ישראליות או בקרנות הון סיכון ישראליות יכול להוות
אלטרנטיבה מבחינם להשקעות בשוק ההון, השקעות אחרות. אז זה היה קצת מעודד. מצוין. טוב, אז אנחנו... בוא, אני הייתי רוצה לתת הזדמנות עכשיו בכל זאת לאיזושהי נקודת מקרו ביחסי ישראל-יפן מפי פרופסור לאו לייד, עם הרבה מאוד ניסיון, ואולי תתייחס אתה, איך אתה רואה את הסיטואציה. אוקיי, תודה זאב, בוקר טוב לכולם. כמה נקודות ככה לגבי מצב המקרו של יפן בתחילת הקורונה. קודם כל, כפי שנאמר, מספר הנפגעים או מספר החולים במחלה, על פי ההודעות הרשמיות, מגיע נכון לבוקר לכ-1,200 נדבקים במחלה. ואם אינני טועה, מדובר ב-120, סליחה, מדובר בכ-50 מקרים של מוות, כך שיפן היא בין המדינות שמאוד מרשימות את יתר העולם, נקרא לזה הישגים שלה בהתמודדות עם הנושא של הקורונה. אני מוכרח לציין שאחד מהדברים שהפתיעו אותי הבוקר בהסתכלות ברשת, זה ש יש איזושהי התחדשות של מקרי הידבקות והדבקה בכל אסיה, כולל בסין. נקווה שמדובר במשהו שידעך תוך כמה ימים, אבל זה משהו שנצטרך לעקוב אחריו, כי אחד מהחומר שקראתי, אחד מההתלבטויות המרכזיות היא, כמו אצלנו, עד כמה לשחרר את הציבור ולצאת החוצה, ולחזור לאיזושהי נורמליזציה של החיים, ויש כאלה שטוענים שאולי יפן מהרה בצורה זאת או אחרת, אני לא מומחה למה שקורה שם, אבל נקווה שלא מהרו ושאפשר יהיה להתקדם עם הנושא הזה. אבל התקווה היא שמבחינת המחזור של המחלה והקום הזה שעולה ואחר כך יורד, שיפן כבר הרע ביותר מאחוריה, כי מבחינת ה... סי של תהליך הדבקות, זה כבר מאחוריה, זאת התקווה. ברמת המקרו, אז ככה, אנחנו מדברים כמובן על הכלכלה השלישית בעולם, בגודלה. ומה שאני יכול לומר הוא שה-initial conditions, תנאי התחלה, הם מאוד מאוד מאתגרים, מאוד מאוד מאתגרים, מכיוון שכפי שאמרת זאב, יפן כבר נכנסה למיתון לקראת סוף שנה שעברה. הרבעון האחרון של שנה שעברה היה די שלילי, או מאוד מאוד שלילי, ועם ירידה של התוצר המקומי הגולמי של 7% במונחים שנתיים. כלומר, רבעון האחרון של השנה במונחים שנתיים, ירידה של 7%, כאשר הציפיות היו, הערכות המוקדמות היו שזה יהיה מינוס 2% או מינוס 3%. כמובן שאחד מהדברים שליוו את התהליך, זאת ירידה עצומה בצריכה הפרטית. אנחנו יודעים שהיפנים הם לא צרכנים גדולים כמו האמריקאים או הישראלים, אבל בכל זאת הצריכה הפרטית ירדה בצורה משמעותית בקרוב ל-3% במונחים שנתיים ברבעון הראשון של השנה. אז המילה מיתון, המילה recession, הגיעה ליפן עוד לפני הקורונה, וכשהתחילה השנה, באמת היו תקוות וציפיות בין היתר לנושא של האולימפיאדה, ולאיזושהי התאוששות, וכרגע באמת האתגר הכי רציני הוא מבחינת ראש הממשלה, לצאת בצורה דומה למה שנעשה הלילה או הבוקר בארצות הברית, עם תוכנית כלכלית כוללת, עם כל מיני תמריצים וכל מיני סובסידיות וגידול בהוצאות הממשלה, במטרה לעודד את הפעילות או לפחות להקל על המגזר העסקי ולהקל על הכלכלה לעבור את כל המצב הזה. הבנק המרכזי, הבנק אוף ג'פן, כבר פועל ופעל לאחרונה בצורה מאוד דומה לפד בארצות הברית ולבנק המרכזי באירופה, פתחו כל מיני קווי נזילות,
כל מיני liquidity facilities, הפחיתו את הריבית. אז אני חושב שמהכיוון של הבנק המרכזי, אנחנו רואים תופעה דומה לזאת שרואים במדינות אחרות, שבנקים מרכזיים יותר קל להם לצאת ראשונים במערכה, מכיוון שהם לא צריכים אישור לא של הפרלמנט ולא של הממשלה וכו'. והבנק המרכזי ביפן הוא מנוהל היטב, הוא בקשר טוב מאוד עם קרן המטבע, עם הבנקים המרכזיים בעולם וכו'. אז עכשיו זה בעצם הכל, הדבר המאתגר הוא מבחינת ראש הממשלה, להוביל איזושהי תוכנית מאוד מאוד מקיפה וכוללת, שתהיה גם אמינה בעיני הציבור. כמובן שאחת מהבעיות של יפן היא, שכידוע לכם, היחס חוב תוצר הוא מאוד גבוה, הוא קרוב ל-200%. כלומר, גם פה יש לנו משהו בתנאי התחלה, שבמקור היפנים לא היו רוצים כל כך להגדיל את הגרעון התקציבי שייצור חוב ציבורי וחוב לאומי עוד יותר גבוה מזה שראינו בעבר. אבל מצד שני, אין פה ברירה. כלומר, אני חושב שכמו שאמרת, זאב, יפן היא מדינה שידעה להתמודד עם אסונות טבע ועם קטסטרופות כלכליות ואחרות, ופה מבחינת סדר עדיפויות, הנושא של המשמעת בגרעון והטיפול בחוב יצטרכו להידחות, ורגע זה הדבר המרכזי הוא להחזיר את האמון לציבור, לעסקים, לדאוג לאיזושהי נורמליזציה, גם אם זה יהיה במחיר של גידול באותו גרעון תקציבי. נקווה שזה מה שהם יעשו, אני בטוח שהם עובדים בשעות האלה או שכבר יש להם תוכנית, ואיך אומרים, ככל שהמצב שם יהיה יותר טוב, אז יהיה יותר קל לעסקים שם לעשות עסקים איתנו, אבל בכל מקרה, כפי שגם אתה וגם נועה אמרה, יש כמובן ענפים מסוימים, יש תחומים מסוימים שהם פחות מושפעים מהמקרו, וצריך לזכור, מגפה כמו כל מגפה ומשבר כמו כל משבר, יש גם את היום שאחרי, וברור שהמגזר העסקי וגם אנחנו בתכנון של היחסים איתם צריכים באמת לחשוב על היום שאחרי. יהיו בוודאי צרכים חדשים בתחום הרפואה, בתחום הביולוגיה, בתחום הטכנולוגיה, medical devices, כלומר כל הנושאים האלה אני חושב שהם יקבלו איזשהו זרקור מאוד מאוד משמעותי, אולי על חשבון נושאים של תיירות או דברים כאלה, שיקח עוד זמן לעניות דעתי עד שנראה שם את ההתאוששות. אז אני מציע לעצור כאן, ואם יש איזושהי שאלה למישהו מהמשתתפים בנושא המקרו, אני אשמח לענות כרגע. אני רק רוצה להגיד שנייה לגבי כל השאלות, יש למטה לכל אחד צ'אט, למשתתפים, לא בפאנל, אלא למשתתפים שהצטרפו לוובינר, אז אפשר לכתוב, מי שירצה לשאול שאלה, אני אפעיל לו את המיקרופון, אז אפשר או לכתוב את השאלה, או לכתוב לי שאני אפעיל את המיקרופון יותר מאוחר, ואז ניתן יהיה לשאול את אחד הפאנליסטים. פרופסור ליידרמן, אולי רק אתה יכול טיפה להוסיף, בכל אופן, בשבילך ובשביל החברים אני לאו. לאו, אם אתה יכול להוסיף קצת, בכל אופן, מערכת היחסים הבינלאומיים של יפן, והיחסים המאוד מיוחדים עם סין, וכל נושא ההשקעות, איך אתה רואה את זה מתפתח, כי אנחנו פה רואים בעצם איזשהו שינוי, על זה אתה יכול טיפה גם כן להרחיב. אז תראה, דן, אני חושב שזה נושא שהוא, אתה מומחה יותר ממני בנושא הזה, אבל אז אני אשמח לשמוע את דעתך, אבל בוא נגיד ככה, אחד מהדברים שקראתי עליהם, ומאז שזאב הזמין אותי לשיחה הזאת, זה הנושא של ה-Global Supply Chain, מה שקרוי שרשרת ההספקה הגלובלית. ואחד מהדברים שהיפנים מנסים לעשות, זה באמת להגן על אותה שרשרת. כי כמובן שתעשיית המכוניות, למשל ביפן,
מאוד תלויה בכל מיני קומפוננטים שמגיעים מסין וממדינות אחרות. אז הנושא הזה והנושא של הסחר הבינלאומי הם נושאים מאוד מרכזיים ליפן, כלומר אנחנו יודעים שמבחינת הכלכלה ואפילו שוק המניות, הביצועים של חברות הייצור היפניות זה אחד מהמנועי, הוא אחד מהמנועים העיקריים לתנודות בבורסה ולדברים כאלה. אז אני חושב שהשאלה מאוד מאוד במקומה, אני מניח שהם עובדים באינטנסיביות על כל קשרי הגומלין שם, באזור ההוא. מצד שני, כמובן שבכל מה שקשור לאירופה, המצב הולך ונהיה יותר ויותר גרוע. ובאירופה לצערנו עדיין אין איזה תוכנית חילוץ משמעותית כמו זאת של טראמפ מהבוקר או אתמול בלילה. אז אני מודע לזה שיש הרבה יחסי סחר יפן אירופה, ושם ייקח עוד זמן עד שנראה התאוששות. אוקיי, תודה. אחרי תמונת המקרו, מניסיון של עבודה של למעלה מ-25 שנה עם יפן, המקרו תמיד היה נראה לא מבטיח, אבל הסיפור היפני-ישראלי, אולי כי אנחנו סך הכל פסיק בתוך המערכת, עשה נפלאות בתקופה האחרונה, ולכן לצד הראייה המקרו אפשר לפעול ולהאמין שבמיקרו שלנו עם יפן אפשר לעשות וזה יכול לעבוד. I would like now, Kurita-san, to address you, and of Hi. Course you heard both Noah, who spoke about the fact that the her team is working in trying to work not as usual, but trying to continue and support the relationship by webinars, by all mm-hmm. kind of other means, or a teleconference means on one mm-hmm. hand, and an optimistic glimpse that she brought from her meetings with Japanese investors, that they mm-hmm. don't rule out investments in Israel even in that time. Of mm-hmm. course, Professor Leiderman gave us a much wider view of the Japan economy. He mentioned, of course, that Japan was in a slight recession prior to the corona, mm-hmm. and that Japan is facing challenges, but his belief in the Central Bank of Japan and the mm-hmm. policymakers who are determined and to go out of the crisis, he ended up as an economist, always half optimistic. So now we would like to hear you voicing the Japanese view, kind of how do you see the situation, and mainly how do you see the continuance of the relationship with Israel. Please. Okay, first of all, thank you for giving me such a nice opportunity. So from my point of view, after the situation get under control, I mean the crisis is over, I hope the business relationship between Israel and Japan recovers soon. But and I think the evaluation by Japanese companies on Israel as innovation country will not change. They will continue to focus on Israel in the field of innovation. But my concern is that the activities of Japanese companies on innovation itself may shift to minor key after the crisis. I mean, for now, we cannot estimate the impact on the economy, but I guess some Japanese companies will decrease their stamina or cash and will not have enough ability or resource to resume the collaboration with Israel.
as they did before. So, and in addition to that, Japanese companies tend to save money and not to invest risky business, especially after the crisis. For example, after the Lehman shock, most of Japanese companies raised internal reserves and stopped new business. So that is my concern. So I think in case of such situation or future situation, it is more important than ever before to maintain or continue the relationship and keep in touch with each other. That's my opinion. To ask you, you know, we are, you know, Israelis, as you know, unlike Japanese, we are, we want to do things today, also tomorrow, but first of all, today. So the question is, to you is, you know, maintaining the relationship during this crisis, not only after the crisis. How does the embassy, how does the embassy deal with it? Could you hear me? Yes, yes. Okay. So, yeah. During this crisis, how can I say, the most of Japanese companies are still watching the situation, and so how can I say, most of them cannot consider about the new business or new opportunities to innovation. So I think it is difficult for Israeli companies to find new opportunities with Japanese companies. So my advice is to maintain the current relationship or present collaboration to continue, to keep on. Arigato, arigato, Kurita-san. Ani, I'll go back to Hebrew. אני מבין שיוני גולן יש לו איזה שיחה עם יפן, והוא מקווה שהוא צריך לעשות אותה, והוא מקווה שהוא אחר כך יחזור אלינו ויגיד שהוא הביא השקעה נוספת. אבל יוני, בוא תספר לנו קצת בשוק, מהשוק הפרטי, איך היחסים שלך עם החברות היפניות, וגם תן לנו קצת פידבק על מה אתה שומע מהנציגים היפנים בארץ, האם יש מחשבה מחודשת בחברות היפניות להמשיך להעסיק אותה, לסגור משרדים, או לשנות את המבנה, בבקשה. אוקיי, תודה רבה לכולם, ומזל טוב גלעד. אני אתחיל ואני אגיד שאני אחלק את זה לשניים. אני אחלק את זה למה שקיים כרגע ולמה ש... כמו שפרופסור לידרמן התייחס, קצת לעתיד, לשיפטינג, שמה שהם ירצו בעתיד. אז קודם כל, בקיים אני רואה שני דברים שקורים. אחד, תהליכים קיימים ממשיכים ככל הניתן. זאת אומרת, ככל שניתן לעשות ולקיים אותם דרך שידורי וידאו, בעיקר מול ישראל. פה אני לא רואה איזה שינוי, הסטארט-אפים, העבודה שקיימת, ממשיכה כרגיל. יחד עם זאת, אנחנו מרגישים מאוד קושי בכל מה שקשור לפיתוח עסקים חדש. וזאת הרבה מאוד נובע גם מהסימן שאלה הגדול שנמצא על המצב כרגע, וגם מהסיבה השנייה, שפיתוח עסקים ביפן הוא מאוד פרסונלי ואישי. זאת אומרת, אם אתה לא נפגש עם האנשים בצורה פנים מול פנים, קשה מאוד לייצר עסקה חדשה. אז זה ככה מהתחושה שלנו. עד עכשיו אז בעצם מה שאנחנו מרגישים באופן כללי זה בעצם עסקים כרגיל, ככל הניתן, אבל עכשיו שבאמת פורסם
הידיעה על אולימפיאדה, שמאוד חשובה למורל היפני, אנחנו מרגישים קצת שכבר יש ירידה. עכשיו, בגלל שההשפעה המורלית היא מאוד גבוהה, עכשיו השאלה, הרבה פעמים אנחנו שומעים מהשטח בצורה לא רשמית, האם המספרים שמופיעים ביפן, האם הם אמיתיים? זאת אומרת, עכשיו שמסתכלים על המספרים שקיימים במערב, אז עכשיו הם צפים לידיעות, היפנים שואלים את עצמם עוד פעם, בצורה לא רשמית, האם ביפן נותנים לנו את המספרים האמיתיים? וזה מתחיל לעלות חששות לגבי אורך המשבר ולגבי מה יהיה הצעד הבא של המשבר ביפן. עכשיו, לגבי העתיד קצת, לגבי השיפטינג של הטכנולוגיות שמחפשים היפנים, אני מאוד מסכים עם מה שלידרמן, פרופסור לידרמן אמר, אנחנו כבר רואים את זה ומרגישים את זה, למרות שישראל הרבה יותר דיגיטלית במובן של וידאו, הרבה יותר קל לנו לעשות וידאו קונפרנס, ביפן יש שיפטינג יהיה שיפטינג בעצם לפתרונות דיגיטליים יותר, ואז זה נותן צורך בעצם לענף של הסייבר סקיורטי שיש לנו בארץ, שנותן פתרונות יותר גדולים, והם יצטרכו עכשיו, אם עד עכשיו היה סימן שאלה, מה באמת נדרש לסייבר סקיורטי, עכשיו אולי זה ייתן קצת פוש יותר חזק לסגירת עסקאות יותר גדולות, או כמות גדולה של עסקאות. כמו כן גם בדיג'יטל הלף, כל מה שקשור לבדיקות מהבית, בגלל שהרבה מאוד מהמבוגרים ביפן, חלקם לא אוהבים להיות בבתי חוסים ואוהבים להיות בבית שלהם, אנחנו נראה יותר ויותר פתרונות גם לדיג'יטל הלף. כמובן, זה גם עכשיו כבר הרבה חברות מחפשות את זה, אבל זה ייתן העצה, בוסט לאותם חיפוש פתרונות, ואולי אני מקווה מאוד שזה יעזור גם לאגרסיביות של ההשקעות קצת יותר. זה אחד. זה ככה הדברים ממה שאנחנו מרגישים. אני מאוד חושש בעיקר על האימפקט המורלי של האולימפיאדה, שאת זה אני עכשיו מנסה לאסוף את הדעות מהשטח ולהבין כמה זה באמת פוגע בהם בצורה אישית גם. זהו, תודה רבה. תודה. סופיה, האם יש לנו את... האם אשר שלמון הצליח להצטרף? סופיה? אני לא רואה אותה בינתיים. אוקיי, כי אנחנו ביקשנו את משרד הבריאות, אבל יש להם בימים אלה לוז משלהם. בוא ניתן לסבין לומר משהו. סבין, מכון הייצוא, אתם לסטארט-אפים, או לסטארט-אפים, את הכלים לעבוד עם העולם, ואנחנו רוצים לדעת איזה כלים אתם נותנים להם עכשיו לעבוד עם יפן. הם לא צריכים כבר כסף לנסיעות, אז איך עושים שיפטינג של הכסף הזה לדברים אחרים? סבין? סבין, את על מיוט, תורית. הפעלתי, סבין. שומעים אותי עכשיו? אוקיי. טוב, אז בוקר טוב לכולם. כמובן שגם אנחנו... סופיה? אני על... שומע אותי? הלו. כולם? שומעים אותי, סופיה? סבין, שומעים אותך, אני מנתקת את כולם ברגע שמישהו מתחיל לדבר. אוקיי, נהדר. אז ככה. מבחינתנו במכון הייצוא, קודם כל, כמובן ששינינו את מוד העבודה ועברנו לפלטפורמה וירטואלית, כך שהיום אנחנו עובדים בפלטפורמה הווירטואלית. הקמנו כאן חדר זום שממנו דרכו אנחנו מנסים לקיים את מרבית המפגשים שלנו. אנחנו מקיימים מדי יום מספר מפגשים, אנחנו משתדלים לשמור עד כמה שאפשר עם השווקים, פעלנו בכמה דרכים. בראש ובראשונה פנינו לכל החברות שלנו, לכל היצואנים בסקטורים השונים. כל מנהל סקטור מנסה להבין איפה החברה עומדת, מה הקשיים שלה, מה הצרכים שלה, וזה שוב בכמה רמות. יש גם את הצרכים כמובן הכספיים, הפיננסיים. אנחנו מנסים להבין מה יכול לסייע להם בימים אלה כדי להציף את הקשיים שלהם למעלה, למשרד הכלכלה, למשרד האוצר,
כדי שבאמת, כמו שנאמר קודם, כולנו מחכים לאותה תוכנית כלכלית שנוכל להבין מה היא מציעה לנו וכיצד היא מסייעת לנו לעבור את המשבר הקשה. יש חברות שממשיכות לעבוד, ממשיכות לספק, בעיקר חברות טכנולוגיות, להן יש פחות קשיים. אנחנו רואים את הקושי הגדול במוצרי צריכה, ששם לא יעזור עם כל הכבוד לזירה הווירטואלית, שם אתה צריך לגעת, להריח, אתה צריך את המפגש האישי. אבל עדיין אנחנו מנסים עד כמה שרק אפשר לקיים להם מפגשים, אם זה עם חברות ענק, עם תאגידים, על מנת לנסות לפחות לשמר את הקשרים הקיימים, ולפחות להציף יכולות ישראליות. אני חושבת שאנחנו כיום, לא יודעת אם כבר ראיתם, אבל אנחנו עשינו מספר קטלוגים, בתחומים שהם כיום כנראה יהיו התחומים הבאים, התחומים הנדרשים ביותר, זה כל הנושא של פתרונות בתחום ה-Digital Health, הטלמדיסין, כל הנושא של e-learning, כל הנושא של טכנולוגיות מבוססות voice, אלה הם תחומים שמן הסתם, גם אחרי שנעבור את המשבר ונחזור לשגרה, עד כמה מהיר שזה יקרה, אלו הם פתרונות שמן הסתם גם בישראל וגם בעולם יאמצו יותר ויותר. אז גם הכנו קטלוגים, אנחנו הפצנו את זה גם לנספחים שלנו בעולם, וגם מפנים את זה לחברות שפונות אלינו באופן ישיר. אני חושבת שזה גם חשוב א' להציף את היכולות הישראליות הקיימות בתחומים האלה, וכאשר הם מעוניינים בחיבור אישי עם חברה, אז אנחנו גם עושים את החיבור הפרסונלי לאיש המתאים בחברה הרלוונטית. מעבר לזה, מבחינת צעדים שנקטנו בהם כאן במכון הייצור, הקמנו חמל, כאשר בחמל הזה אנחנו, לא יודעת מי מכם נכנס לוובסייט של מכון הייצור, אבל בחמל הזה אנחנו בעצם מאגדים את כל האינפורמציה שאנחנו מלקטים, אם זה מהחברות, אם זה מהנספחים, אם ממשרד החוץ, מהשגרירויות השונות, גם בארץ וגם בעולם, ומנסים עד כמה שניתן לתת מידע רלוונטי, מידע אקטואלי לחברות. ברור לכולנו שאלו ימים קשים עבור חלקם הגדול. ברור לכולנו שהיינו רגילים, עם כל הכבוד לזירה וירטואלית, היינו רגילים למשלחות, היינו רגילים לנסוע לתערוכות, כיום כל אלו מבוטלים, שדות התעופה סגורים, אף אחד לא מגיע לכאן, אנחנו לא יכולים לנסוע כנראה לאף אחד, גם אם זה מתאפשר, אז מהחשש ל-14 יום הסגר לאחר מכן, נדרשים הרבה מאוד פתרונות, כולל איך נותנים maintenance לציוד שנמכר לחול, כאשר האיש מארץ לא יכול לנסוע לשם. אנחנו משתדלים לעשות את כל החיבורים האפשריים, לחבר אותם למי שיכול לתת את השירות הזה במקומם כרגע באותן מדינות, ובמקביל אני חושבת שאנחנו באמת שוקדים ביומיים האחרונים בלהכין איזשהו מסמך שאותו נוכל להעביר למשרד הכלכלה, שיעזור להם להבין מהם הצרכים הפיננסיים החיוניים להם ביותר. אנשים הפסידו הרבה מאוד כספים, אם זה בתערוכות שהם נרשמו להם ובסופו של יום בוטלו, אם זה אני חושבת שבעיקר תערוכות זו הבעיה העיקרית שיש לנו היום, וצריך לראות איך מפצים את האנשים, ובאמת כולנו נצטרך להתרגל לאיזה מוד אחר שעובד בפורמט הדיגיטלי הזה. כרגע אני חושבת שקודם כל תודה לכל אחד מכם על התובנות שהוא הביא כאן לשולחן, ואני חושבת שכולנו צריכים באמת לנסות יחד, לראות איך אנחנו נעזרים האחד בשני, כדי באמת לנסות לראות איך כל אחד מצידו מביא את ה-added value שהוא יכול להביא לשולחן, כדי לעזור לחברות גם ביפן וגם בארץ, לעבור את המשבר הזה. ולכן, לפחות עם נועה יש לנו קשר טוב, ודרך נועה באמת אנחנו יכולים ללמוד ולהכיר, ונועה גם נותנת את הסיוע הישיר הזה לחברות כרגע שפונות אליה, אבל גם אם אתם יודעים על חברות שזקוקות לציוד, זקוקות לטכנולוגיות ישראליות, שבהן יש לנו יתרון יחסי, אז בהחלט נשמח לכל חיבור נוסף שאתם יכולים להביא לשולחן.
ואנחנו לשירותכם, אם אתם צריכים מידע על חברות ישראליות כאלה או אחרות, אז אנחנו באמת נשמח לעמוד לרשותכם גם כן. זהו, אני חושבת שעד כאן, פחות או יותר, אלו הדברים. תודה, סבין. זאב? את שומעת אותי? אתם שומעים אותי? כן. כן, זאב, שומעים אותך. סופיה, שומעים אותי? כן, כן. סופיה? שומעים אותך, זאב. שומעים? תודה, יוני. יוני עוזב. יוני גולן עזב, אז יש לו שיחה עם יפן ב-11. יוני, תודה. את שומעת אותי? כולם שומעים אותך. שומעים אותי, אוקיי. טוב, אז אני רק אמרתי שאני מציע, אני מציע אולי נחליף את המילה משבר באירוע, וככה נחוש יותר אופטימיות, והייתי רוצה, דני קטריבס, שאתה איש עם הרבה מאוד ניסיון במשברים עולמיים ומשברים ישראליים, בוא תן לנו את הניסיון שלך, ונזכור שאנחנו כולנו חצינו את המשברים שהיו במשך כל השנים, ו... ותן לנו את הניסיון שלך, איך זה קרה. הלו? דני? שנייה, יש לדני איזה דילי עם הווידאו. דני? נראה לי אנחנו חווים עומס מסיבי של זום. אולי משתמשים בזום. דני פה, תכף נשמע אותו. דני, אם אתה שומע אותנו, אז הווידאו שלך יתנתק. גלעד, אתה גם, אתה בפאנל?
הנה דני התחבר עוד פעם. אוקיי, אני התחברתי מחדש, אני מתנצל על הבעיות אינטרנט, כן. אז אני, שוב, כמו שסבין סיפרה, אני חושב שבהחלט אנחנו נמצאים פה באירוע שהוא בהחלט משמעותי, ויהיה מה שנקרא החיים לפני הקורונה והחיים אחרי הקורונה, ואני חושב שמה שאנחנו עושים כהתאחדות תעשיינים, לא רק מכם יודעים, אבל לפחות דבר אחד דאגנו לו, זה מאוד חשוב בהיבט של, של כל יחסי החוץ של הכלכלים של ישראל, כל החברות המייצאות, דהיינו שיש, ולפי מה שנקרא חוק עידוד השקעות הון, מוחרגות ברגע זה, והן חברות חיוניות, לכן הן יכולות להמשיך לתפקד, לא חל עליהן הצמצום של כוח האדם וכו'. אנחנו הצלחנו במאבק לא פשוט מול הממשלה, להפוך את נושא הייצוא לנושא חיוני, על מנת שהחברות המייצאות תוכלנה להמשיך לעבוד. אז אני אומר עוד פעם, כל מי שפה נמצא בקטגוריה של חברה מייצאת, יכול לפנות לחדר מצב של התאחדות התעשיינים, ולקבל בעצם, אני אומר, הכרה ואפילו תעודה של מפעל חיוני, ובצורה כזאת היא להמשיך ולתפקד. עכשיו, אני חושב שאני לא יודע כמה זמן נצליח להחזיק את הנושא הזה, אבל אנחנו כל הזמן נלחמים על הנושא מתוך הבנה שמי שכבר נמצא בשוק וכבר מוכר, אם עכשיו הוא יצא ממנו, אז להיכנס חדרה לשוק יהיה מאוד קשה, ולכן חשוב מאוד להמשיך ולהחזיק את הפוזיציה בשוק. אני מוכרח לומר שמה שאנחנו מתמקדים פה גם, על מדיניות שלנו, דהיינו מול הממשלה שלנו, איך היא תעזור לחברות לעבור את המשבר. פה אולי מאוד כדאי, ופה אולי נועה יכולה להסתכל את זה, לראות באיזה מידה, במסגרת התוכניות הממשלתיות שיש ביפן, יש דברים שיכולים גם לעזור לחברות הישראליות. כלומר, לראות באיזה מידה חברות ישראליות, או אלה שהן תוכניות שקיימות ביפן, כדי להתגבר על המשבר, יכולות גם לעזור לחברות הישראליות. אז אני חושב שזה נושא שכדאי מאוד להסתכל עליו ולראות. כי שוב, אני מבין שגם יפן הרי רוצה להמשיך את הקשרי חוץ שלה, ותמיד ידענו שליפן יש מדיניות מאוד פרואקטיבית בנושא של סחר חוץ שלה. נכון שהיא עברה, כמו שכולנו יודעים, משלב של הרבה פרוטקציונים לשלב של, להפך, של פתיחות הרבה יותר גדולה. אז אני הייתי מבקש שנועה תסתכלי אם יש באמת סיוע, עזרה, להמשך הקשרים הבינלאומיים של יפן. אז אני חושב שזה אחד הדברים שכדאי, זה יכול להיות החל מסיבסוד להשתתפות בתערוכות, בזמנו יש אפילו מדינות, וצריך לראות אם זה קורה גם ביפן, שמסבסדות הגעתם של, אנחנו עדיין לא בשלב הזה, שאפשר כבר לעלות חדרה על מטוסים, אבל יכול להיות ש... כן, היפנים, יש להם כל מיני תוכניות לעודד את המשך, כאומר, הגלובליזציה. מה שתיאר קודם פרופסור לאו, שהוא דיבר על כך שכל העולם הרי מחפש היום לשנות את הרגלים שלו, של שרשרת ההספקה שלו, דהיינו לגוון אותה יותר וכו'. אז פה אני בהחלט חושב שגם אנחנו נמצאים באותו שלב של גיוון, גם מצד של... היבוא לשרשרת ההספקה, וגם כמובן פתיחת שווקים נוספים. בנושא הזה אני חושב שיש פוטנציאל דווקא עם יפן לחפש או להיות חליפיים במידה מסוימת לחלק מהמקורות שלהם בתחומים מסוימים. על זה אולי כדאי גם למקד ולראות איפה היפנים מחפשים לגוון את הספקים שלהם בתחומים שישראל כמובן יכולה להיכנס לנישות האלה. יכול להיות שדווקא בגלל שינוי התפיסה שתהיה של החברות, של גיוון מקורות ההספקה שלהם, זה נותן הזדמנות לחברות ישראליות להיכנס לכל מיני נישות שלא היו פתוחות בפניהם, כי הם היו, הייתי אומר, טריטוריה של הסינים, טריטוריה של הקוריאנים, אני בעיקר מדבר בתחומים של ההייטק יותר, אבל לא רק, כלומר אפשר בהחלט לחשוב על סוג אחר של מוצרים שאותו קניין יפני ירצה להיות לא תלוי במקור אחד, אלא לגוון את המקורות שלו.
כמו שאנחנו יודעים, גם הנושא של יפן, ואני לא פה המומחה לתרבות היפנית, אבל הנושא של נאמנות ללקוחות ולספקים, הוא דבר חשוב, לכן מאוד מאוד חשוב, דווקא בהיבט היפני, לשמר את הקשר, להיות בקשר עם האנשים, כי ברגע שיש קשר עם היפנים, בתקופת משבר, אני אומר עוד פעם, הייתי אומר, להתעניין ולראות מה קורה בצד השני, אין ספק שזה ייתן את פירותיו בהמשך, לכן נורא נורא חשוב הנושא הזה. זהו, מהבחינה שלנו, עוד פעם, אנחנו במאבק מתמיד מול, מול הממשלה כאן, כדי בעצם לשכנע אותה שכללי הכלכלה שהכירו לפני הקורונה, דהיינו, נושא של גרעון ונושא של חוב לתוצר, הם כבר לא רלוונטיים, וצריך להכניס את היד לכיס, וצריך לעזור בעיקר לחברות קטנות ובינוניות לעבור את המשבר הזה, ואנחנו מקווים שאכן יהיה איזשהו שינוי במיינדסט של הממשלה. אנחנו כל הזמן מביאים דוגמאות ממה שקורה בעולם, ואנחנו כמובן גם מנוע, אנחנו גם עוקבים, נשמח לקבל גם את הדוגמאות של מה הממשלה היפנית עושה על מנת להרזיק את הראש מעל המים, כדי עוד פעם לשכנע אצלנו את מקבלי ההחלטות, ובעיקר את משרד האוצר, שצריך לשנות פוזיציה ולחשוב במונחים הרבה שונים ממה שהם היו רגילים לחשוב עד היום. זהו, אני חושב שיפן תמשיך להיות ותהיה כלכלה מובילה בעולם, עם יכולת, הייתי אומר, גם של התאמה לסיטואציה החדשה, ושוב, אם רואים איך יפן הצליחה להתגבר על, על הקורונה עד היום, זה בהחלט יכול להיות דוגמה למדינות אחרות, וגם בנושא הזה נשמח גם לשמוע מנוע על, על איך ממשיכים להתגבר על העניין ביפן, וזה ודאי יכול גם לעזור למקבלי ההחלטות שלנו כאן. תתייחס עכשיו, או שאתה רוצה שנהיה בקשר על זה? לא, אני יכולה להגיד כמה מילים, אני חושב שלאנשים... לא, אז רק, אז באמת יש פה, כמו שפרופסור ליידרמן אמר קודם, יש פה אורחת. כמו שפרופסור ליידרמן, אמר קודם, אז באמת יש כאן תוכנית תמריצים, אמורים להודיע על הצעדים באופן רשמי בתחילת אפריל, שתוכנית התמריצים כמובן מתמקדת קודם כל בעידוד הצמיחה, הצריכה, ואחר כך באמת בכל הנושא של העסקים והתעשיות שנפגעו, אז יש תוכניות של הלוואות, תוכניות של מתן קופונים והלוואות ליחידים, וכדומה לעסקים שנפגעו. אני לא חושבת שבשלב הראשוני תהיה איזשהו עידוד לגלובליזציה, סיוע לחברות זרות שמגיעות ליפן וכדומה, אלא ממש מיקוד ביציאה מהמשבר הכלכלי, מהמיתון הנוראי בתוך יפן. בנושאים של צעדים ודברים כאלה, אני אשמח מאוד לשתף אותך. בנושא של מה יפן עושה, אז באמת איך הם כל כך מצליחים להישאר במספרים הנמוכים יחסית, אז באמת יש כמה השורות, או שיפן היא, ראיתי איזשהו מאמר שמנסה לנתח את זה, או שיפן היא fortunate, בגלל התרבות היפנית שהם נמנעים מלגעת אחד בשני יותר, לא לוחצים ידיים, קדים אחד לשני, שומרים מאוד על הכבוד אחד של השני, שמים מסכה גם כשיש להם נזלת או שפעת, ומאוד מאוד שומרים על היגיינה, אז יכול להיות שהם באמת fortunate ובני מזל שהמספרים פה לא עולים. שאלה נוספת היא, האם מספר הבדיקות הוא באמת מספק, האם נבדקים אנשים שסובלים מהתסמינים, אז גם פה יש איזשהו מאמרים וביקורת ביפן. אני מאוד מקווה שזו האופציה הראשונה, שיפן היא באמת fortunate, ושלא יגיע גל נוסף של הדבקה שמאוד מפחדים ממנו. המושלת של טוקיו אמרה אתמול שאם יהיה גל הדבקה נוסף, אז יפן, אז טוקיו תהיה under lockdown. אני מאוד מקווה שזה לא יגיע. הייתה פה בקשה מאנשים לא לעשות את האנמי, לא לעשות את הפיקניקים של הסקורה, של בריחת הדובדבן. בכל עץ בפארקים היה שלט נו אנמי, הסתובבו פקחים, אבל היפנים עדיין התמידו
המנהגים שלהם, ונפגשו עם החברים, וישבו על סמיכות פיקניק בפארקים. אני מקווה מאוד שלא נגיע למצב הזה. נראה מה יקרה עכשיו באמת, מה היו ההשלכות של התחייה של אולימפיאדה, אני מאוד מקווה שזה לא יגרום למצב גרוע יותר. זה ממני. אני אשמח, אני מעבירה כל יום, מדי יום דיווחים למשרד, אני אשמח להעביר אותם גם אליך. ולמי שצריך. בסדר גמור. אני בקשר עם המשרד, אבל אני אשמח לשים אותי ב-CC או ב-BCC, זה נחמד תמיד לקבל עוד אינפורמציה. אוקיי. סופיה? זאב, שומעים אותך? עכשיו שומעים אותך. אוקיי. טוב, אז נועה, תודה, וגם אנחנו בלשכה נשמח להיות ב-BCC לאינפורמציה שלך, כדי שנוכל לשתף את החברים שלנו. אני, גלעד נמצא איתנו? כן, אני כאן. גלעד? אוקיי, גלעד. אז הייתי רוצה לשמוע ממך דווקא, שמענו הרבה על מקרו. אבל אתה יודע, כעורכי דין, אנחנו, יש לנו קשרים יותר אישיים ויותר אינטימיים עם הלקוחות שלנו, למיניהם, הישראלים או היפנים. אז הייתי רוצה לשמוע ממך סיפורים, או הניסיון שלך בתקופה הקצרה הזאת, מהדיאלוג שלך עם החברות הישראליות ועם החברות היפניות, ומה קורה באמצע הדרך בין שניהם. שלום לכולם. קודם כל, אני לא בטוקיו, התמונה מאחוריי היא פשוט כדי שלחסוך לכם את... כן, שמעתי, שלום לכולם. אני אומר שהתמונה של טוקיו מאחוריי היא לא בגלל שאני בטוקיו, אלא בגלל הטכנולוגיה שמאפשרים לי למנוע ממכם את הבלגן שרואים אצלי בחדר. אז בכל מקרה זה פתרון מאוד נחמד, מציע לכולכם ללמוד איך להשתמש בו. לגבי השאלה ששאלת, זאב, מה שאני רואה היום, אנחנו כרגע עובדים על מספר פרויקטים שהתחילו לפני משבר הקורונה. בהיבט הזה אני לא מרגיש בשום שינוי בדרך הפעולה של הלקוחות היפנים שלנו. חלקם עובדים מהבית, חלקם עובדים מהמשרד. הם עובדים באותה רמת יעילות שהם עובדו לפני האירוע של הקורונה. עם אותם לוחות זמנים שהם תכננו לפי הטבלאות גאנט שלהם, ואני לא רואה שינוי בהיבט הזה. השבוע הזה מטבע הדברים הוא שבוע יותר לחוץ אצל היפנים, יש לא מעט פרויקטים שחייבים להסתיים בשנת המס הנוכחית, זאת אומרת עד סוף החודש הזה, ואני מעריך שאכן זה מה שיקרה. אז בהיבט הזה זה חדשות טובות, גם בתקשורת שוטפת שיש לי עם חברים, קולגות ולקוחות, אני לא התרשמתי בשלב הזה שיש איזו חרדה מיוחדת או פסימיות רחבה, היפנים מאוד ממוקדי משימה, והם בהחלט על המשימות שיש להם כיום, הם משקיעים את המשאבים ואת האנרגיה כדי לסיים אותם בזמן. יש לא מעט פרויקטים שמדברים על שיתופי פעולה מסחרים בין חברות ישראליות לחברות יפניות. מבחינת היפנים לפחות לא ראיתי שינוי משמעותי בלוחות הזמנים המקוריים. היו כמה פרויקטים שאני כרגע מעורב בהם שלוחות הזמנים נדחו, בעיקר בגלל שהצד הישראלי לא יכול כרגע לנסוע ליפן, אבל... מבחינת היפנים, עסקים כמעט כרגיל, לפחות זה מה שהם משדרים. אז במובן הזה, אני חושב שזה חשוב מאוד לזכור את זה, וזה חיובי מאוד. יש הרבה שיתוף, הרבה דמיון בין האוכלוסיות, גם היפנים וגם הישראלים, הם עמים שיודעים להתמודד עם משברים ולצאת עם משברים, ולכן יש פה הזדמנות להרחיב את שיתוף הפעולה ולחזק את שיתוף הפעולה. אני מעריך שאירופה ייקח לה זמן להתאושש, והשווקים האסיאטיים מתעוררים, ולכן לחברות ישראליות יש פה הזדמנות. לגבי השקעות, אני חושב שקצת מוקדם באמת להעריך מה תהיה יכולת החברות היפניות להשקיע בטווח המיידי ובטווח קצת יותר ארוך.
אני מעריך שבסופו של דבר התהליכים לא יעצרו, אולי תהיה פה יעתה, אבל הם לא יעצרו. ולכן זה ימשיך. תחומים שאני, היו רלוונטיים גם לפני האירוע של הקורונה, ואני חושב שהם יעוררו עניין ביתר סט בחודשים הבאים, כמובן כל הנושאים של הלטקר, טלמדיסין, גם בהיבט של האולימפיאדה, הדחייה יוצרת גם הזדמנות לחברות ישראליות, אני, באינפורמציה שאני קורא, למשל אם דיברו בעבר על סקיוריטי, על אירועים שבהם בודקים אירועי סייבר ומטעני נפץ, אני חושב שעכשיו אם יש חברות ישראליות שמתעסקות בזיהוי לוחמה ביולוגית או זיהוי מדדים ביולוגיים כדי למנוע מצופים חולים למיניהם להיכנס לאירועי ספורט גדולים עוד שנה, זה גם תחום שאנחנו נראה בו צמיחה. בתחום של אוטומציה של תהליכי ייצור, אני חושב שפה תהיה קפיצת מדרגה, הכלכלה לא יכולה לייצר בגלל אירועי אפידמיה כמו שאנחנו רואים, ולכן הדרך לשמור על ייצור נאות היא באמצעות אוטומציה, ואני חושב שאנחנו נראה יותר ויותר עניין בתהליכים האלה, אינדסטרי פור אור, רובוטיקה, וככל שיש לחברות ישראליות מה להציע בהיבט הזה, אפשר יהיה לגבי שיתופי פעולה, זו ההתרשמות שלי. גם הנושא של למידה מרחוק, שבארץ יש כרגע כשלים, אני מעריך שבכל העולם וגם ביפן, אם תימצא פלטפורמה דיגיטלית שחברות ישראליות יכולות לפתח, שיכולות לסייע בהיבט הזה, יהיה מה לייצא לגופים היפנים. ועניין נוסף שאני רק יוסיף, אני מסכים לחלוטין עם כל חבריי הדוברים הקודמים, זה הזמן לשתף פעולה, להרחיב את הקשר, ליצור קשר ברמה האישית עם חברים, עם קולגות, לשאול מה שלומם, זה יחליף את הפגישות האישיות, אבל בימים קשים כאלה יזכרו את הרגעים האלה, וזה הדרך לשמור על המומנטום, ולהתחיל את שיתוף הפעולה, באופן, להמשיך שיתוף פעולה רחב יותר, ברגע שהתמונה קצת תתבהר. אנחנו לא שומעים אותך, זה. תודה גלעד. שומעים אותי? שומעים אותך עכשיו, זאב. אוקיי, טוב. אז קודם כל, גלעד, תודה רבה, ובהזדמנות זאת לגלעד, הסתבר, הייתה יום הולדת, היום או אתמול, אז מזל. עכשיו, כולם דיברו הרבה מאוד על חדשנות, אז מי שיכול לדבר בשם החדשנות, גם חדשנות טכנולוגית ואולי גם חדשנות בהתייחסות ליפן, אבי לובטון כמובן, הרשות לחדשנות, תן לנו את הזווית שלך. רוצה גופים. אז קודם כל, הלוואי ובארץ המצב היה לפחות נראה כמו ביפן, בסך הכל בארץ אנחנו הולכים ומצטמצמים. הרשות עובדת בערך ב-30% מהכמות האנשים, רק עובדים שהוגדרו כחיוניים עובדים, אבל די מחמם את הלב לראות שרוב העובדים למעשה ממשיכים לעבוד מהבית ולהמשיך לשמור על תפקוד די מלא של הרשות. יותר קונקרטי לגבי מה שהרשות עושה, אז קודם כל בהיבט של הקורונה, הרשות הפיצה שלושה קולות קוראים יהודיים לקורונה, שהם די קצרי מועד, למעשה שניים מתוכם מסתיימים השבוע, והשלישי מסתיים שבוע הבא. שלושתם מתעסקים במגוון התחומים שיש להתעסק בקורונה, החל מדיאגנוסטיקה, טיפול, ציוד מיגון, חומרים, בכל תחום שהוא, ובשלושה סטייג'ים שונים. כל קורא אחד מופנה לשלב ה-ideation, כלומר לחברות שיש להם רעיונות בכל אחד מהאספקטים של ההתמודדות מול הקורונה. כל הקורא השני מתעסק בשלב של הפיתוח, של
של המור. והקול הקורא השלישי מתעסק בייצור, מוצרים שאפשר לייצר אותם וכולי. העיינות היא באמת יוצאת דופן, הוקצו לכך 50 מיליון שקל, וכמו שאמרתי, אנחנו נדע את התוצאות של חלקם עוד בסוף השבוע הזה, ואת היתר בסוף שבוע הבא, נוכל לדעת איזה הצעות יהיו רלוונטיות ולקדם אותם. בהקשר הזה, הרשות עושה, נקרא לזה, קסטומיזציה או אדפטציה של תהליכים הרבה הרבה יותר מהירים, הרבה יותר ממוקדים כדי לטפל בבקשות בצורה מהירה ויעילה, גם בשלושת הקולות הקוראים האלה וגם בקולות הקוראים שיהיו בהמשך. בהקשר הזה, אני רוצה לומר שהייתי אומר שהרשות שמה את יעבה איך להיערך לשלב של היציאה מהאירוע, שלא לומר המשבר הזה, מכיוון שכמו שכולנו יודעים, המצב כרגע הכלכלי נראה שהולך ומחמיר, אנחנו עם כמעט 20% אבטלה, חברות צעירות, במיוחד סטארט-אפים, לא יכולות לגייס כסף, ולכן הצפי הוא שתהיה ביקוש גבוה להשקעות מטעם המדינה, סלש הרשות. אז הדברים שאנחנו עושים זה לנסות להיערך בצורה מיטבית, ולהגדיר מדיניות שנכונה לתקופה הזאת. וכאן הם לוקחים בחשבון, כמו שאף אחד לא יודע בדיוק מתי האירוע הזה יסתיים, אז יש יותר מסנריו אחד, יש סנריו שזה יחסית בטווח קצר, יש בינוני ויש ארוך, ואנחנו מנסים להתאים את הרשות, לתמוך בחברות הישראליות הכי טוב שאנחנו נוכל, כדי לצאת מהמשבר הזה ולתמוך בהייטק ובחברות גם ייצור מתקדם בצורה המיטבית שנוכל, ולשם זה, כמו שאמרתי, הרבה מאוד תקציבים של הרשות ילכו למטרות האלה, ובקיצור, SLA משמעותי. לגבי מה שאנחנו עושים מול יפן, אז קודם כל, כמובן שיש ירידה מאוד משמעותית, כמעט לאפס, של מפגשים פנים מול פנים, למרות שרק לפני חושב שלושה שבועות או משהו כזה, עדיין נפגשנו עם משלחת מיפן. בשבועיים, שלושה האחרונים כבר לא. אנחנו מנסים לשמור על קשר עם הפרטנרים שלנו, כמובן בצורה וירטואלית, דיגיטלית. אבל אני כן יכול לדבר על הדברים שמתוכננים עם יפן. אז הדבר הראשון, או הפעילות הראשונה, זה כל קורה עם יפן, עם נדו, שמתוכנן להיפתח ביוני, והוא יהיה במתכונת שונה השנה, הוא יהיה על בסיס התוכנית של יורקה. זאת אומרת, נדו החליטו לעשות כל קורה משותף עם צרפת, בריטניה, ועוד כמה מדינות, וישראל היא אחת מהן. ולכן זה יאתגר פרויקטים יותר חדשניים, כדי לזכות במימון של נדו ושלנו ברשות. כמו שאמרתי, זה אמור להיפתח ביוני. במקביל, כבר פתוח כל קורא שנסגר במאי, בשלישי למאי, לחברות ישראליות שירצו להשתתף בגלובל אינוביישן פורום באוסקה, באוקטובר, ב-26 עד 28 לאוקטובר. הכל הקורא הזה ייסגר בעוד כחודש וקצת, כמו שאמרתי, בשבוע הראשון של מאי. אז אנחנו כמובן מנסים, מה שנקרא, לשמור על עסקים כרגיל. הקולות הקוראים האלה, כמו שזה נראה עכשיו, ייפתחו, אלא אם כן יהיו שינויים דרמטיים באירוע הזה, אבל כמו שזה נראה עכשיו, אין שינוי כרגע בשני הקולות קוראים האלה, ובפעילות השוטפת שלנו, עם החברות בצורה וירטואלית כרגע. זה באמת זמן טוב, אני מצטרף לקריאה, זמן טוב לחזק את הקשרים. מטבע הדברים, המשבר הזה יחלוף, ואפשר לנצל את הסיטואציה הזו, לחזק את הקשרים ואת שיתוף הפעולה העתידי עם הפרטנרים של כל אחד ביפן.
עד כאן, לשאלות אני אשמח. שאלות, אני מבין שירון מישלי מקיוטו נמצא, רוצה לשאול שאלה, ויש גם אולי אחרים, אז קדימה. אם את יכולה להעלות אותם, סופיה? ירון, אתה כאן, שומעים אותך. שלום לכולם. קודם כל, שאלה קצרה, האמת לכולם כאן, זה אני נתקל במגוון פניות מישראל של כל מיני בקשות לוגיסטיות של אנשים שלא יכולים להגיע. ואיך אתם נותנים מענה היום לבעיות כאלה? בטח זה מגיע גם אליכם, אני מניח שלנועה גם מגיע הרבה, כמו שאליי מגיעים הרבה, אז איך אתם נותנים מענה? זה דברים שהם לוגיסטיים שרוצים שאנחנו נעשה ממש את התהליך. לגשת, להגיע, לטפל במשהו מא' ות', דברים מהסוג הזה. אז איך אתם נותנים מענה? זו שאלה ראשונה. נועה, והעיקר זה דן האמת, קטריבס, כי שם יש, הרבה, דווקא בתעשייה המסורתית אני מקבל יותר, שכן דווקא חברות ייצוא של תעשייה מסורתית, שדווקא כן מוגבר הייצוא. דן. כן, תראה, שוב, אנחנו, אנחנו כל הזמן, איך אומרים, תוך כדי תנועה, כלומר, אנחנו עובדים תוך כדי תנועה. אני אומר, אין ספק שהבעיה היא, שוב, אתה, כל הנושא של הגעת אנשים, מי הגעת אנשים, כל הדברים האלה ברגע זה, אין, אין פתרונות, כי הרי שוב, לא באים מגינים חוץ לארץ, אם שאלת מה לגבי טיפול ב, באנשים שבאים, העסק הזה לא עובד. אולי תחדד יותר את השאלה שלך. כן, פשוט... אני אחדד אותה. Okay. אז ככה, קודם כל אני נמצא ביפן, עכשיו. אוקיי. מגוון, גם, גם בטכנולוגיות וגם בתעשיות מסורתיות, ואני מקבל לאחרונה המון בקשות, ואני מניח ש, שגם סבין מקבלת וגם נועה, כי זה ממש חוצה את כל הכיוונים, ולכל מיני בקשות לוגיסטיות. אז השאלה שלי, איך אתם ממפים את זה, מטפלים בזה? מה זה שאלות לוגיסטיות? התחבורה לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. התחבורה האווירית עובדת, התחבורה הימית עובדת, אז איזה שאלות לוגיסטיות אתה מקבל? תראה, ביקשו מאיתנו למשל לעשות ריפקינג לאריזות מחדש. ביקשו מאיתנו לעשות איזושהי בקרה של דברים, ללכת לבקר יפנים ולראות שהם, זה ליבוא לישראל. ביקשו מאיתנו לוודא משלוחים שהגיעו כמו שצריך מישראל, למסור את זה ליפנים. ביקשו מאיתנו לעשות הסכמים למשל, ממש. ביקשו מאיתנו לתת עוד, גם באגבי השקעות שהתעכבו, אז לטפל במשברים קלים. אז דברים מהסגנון הזה, איך היום מגיעים אליכם, איך אתם נותנים לזה מענה, יש איזשהו קשר ביפן? אז תראה, עוד פעם, אני פשוט נקטעת באמצע, אבל אם אתה מקבל בקשות שקשורות לפעילות של מפעלים ישראלים, המפעלים, שוב, המפעלים היצואנים, אנחנו מקווים שהם עובדים. כלומר, אם אתה נתקל בבעיה, אם הספק שלך בישראל הוא בבעיה, תפנה אלינו, תפנה לחדר מצב שלנו, okay. תפנה אליי, ואנחנו נעזור. אם אתה לא מקבל תשובה ממפעל ישראלי שהוא אמור לעשות משהו עבור הלקוח היפני, ואתה לא מצליח להגיע אליו, אתה רוצה לדעת מה המצב שלו, אנחנו פה כדי לעזור לך ולהקל על הקשר עם המפעל הישראלי. אם המפעל הישראלי צריך לקבל, אני לא יודע, אם הוא הרשאה מיוחדת למשהו, אם אתה מדבר על ריפקינג, אתה מדבר על, שוב, בסופו של דבר צריך לנסות, ואני לא אומר business as usual, אבל אם יש דרישות יפניות מספקים ישראלים, לא צריכה להיות מניעה בלהמשיך לעבוד. כלומר, עוד פעם, okay. התובלה האווירית אומנם מצומצמת יותר, אבל עובדת. התובלה הימית עובדת. כל הלוגיסטיקה, אנחנו הוצאנו, אולי אם אתם רוצים, אנחנו גם פרסמנו באנגלית, וזה הופץ, יש לנו מה שנקרא נוהל להמשיכיות עסקית. דהיינו, פרסמנו נוהל משותף, יחד עם משרד הבריאות, שקובע איך חברות יכולות להמשיך לעבוד תחת האילוצים של הקורונה. כלומר, זה אומר איך המפעל ממשיך לעבוד, איך מבטיחים את ההמשיכיות העסקית שלו, זה דרך אגב נוהל שפרסמנו אותו יחד עם משרד הבריאות כלפי פנים בעברית,
תרגמנו אותו גם לאנגלית, אני אשמח גם להפיץ אותו, שאתה יכול גם להראות ללקוחות שלך ביפן, שהנה אלה הנוהלים של מפעלים שממשיכים לעבוד בישראל. אשמח, אשמח. בסדר גמור, אשמח. הבנתי שמחריגים... סופיה, אני אעביר לך ותפיצי לכל החברים את נוהל המשכיות עסקית. בסדר, סופיה? כן, אני אשמח. אפשר רק להוסיף, יאללה. כן, תודה. רק להוסיף שאנחנו כמובן נסייע בכל בעיה לוגיסטית, מה שצריך, אנחנו נמצאים פה, הצוות שלי נמצא פה, באוסקה, בטוקיו ובאוסקה, מה שצריך אנחנו נשמח לסייע. מה שאני רואה זה שדווקא... משלוחים שאני מכירה הגיעו כרגיל, אין סגר, מלים, כל עוד יש קו תעופה שמאפשר הגעה של מטען, או, אז דברים מגיעים, או הובלה ימית. אוקיי, אז אולי אני לא הבהרתי את זה מספיק. משלוחים מגיעים כרגיל, עבודה היא כרגיל, הנועל הזה יהיה לנו מעולה, להסביר שהכל כרגיל, בכלל לפזר כל הזמן דברים להרגעה, אני דיברתי על בקשות, על טיפול בבקשות של חברות ישראליות שצריכות להגיע ליפן לתחזוקה. מיינטנס הזכיר איזה סבין לפני כן, דברים שבשוטף נפגעים, שאנשים לא יכולים להגיע לכאן. אז איך אנחנו נותנים מענה לזה? איך אתם נותנים לזה מענה? אז כמו שאמרתי, אנחנו נותנים מענה... אני לא יודע מהם הכללים לגבי הגעה ליפן, אם מגיע זר ליפן, האם הוא נכנס לבידוד או לא נכנס לבידוד. לא. האם יש ישראלי שמוכן לעלות על מטוס ולהגיע ליפן ולהיות שם בבידוד, אני לא יודע. נועה תיתן לכם את התשובה הזאת. אז אני אתן לכם את התשובה, אני כאן ביפן. גם יודע. כן, בדיוק, אז ככה. קודם כל מי שמגיע ליפן יכול להגיע. אירופאים לא נכנסים בכלל ליפן עד סוף אפריל, תתקני אותי אם אני טועה. גם אמריקאים נכנסים להגדרה הזאת. כן, אני, החזירו לי אנשים שעובדים אצלי פה. אז אירופאים לא נכנסים בכלל ליפן עד סוף אפריל. אמריקאים גם לא. ישראלים יכולים, אבל אז הם חוזרים. אחרי כמה ימים שהם פה, הם חוזרים, הם מקבלים 14 יום בידוד בארץ. לא, רק אני מתקן אותך. יש כניסה? אבל יש הוראה, יש כניסה לרוב המקומות גם מארצות הברית, אבל יש בקשה שמי שמגיע מארצות הברית ייכנס לבידוד של 14 יום. כן, לחלקם, אוקיי. למי שיש לו ויזה כבר, ויזת עסקים, נכון? כן. אוקיי. אז שמח קודם כל שזה עובד כרגיל. הייתי שמח כן לקבל את כל הדברים האלה שמרגיעים, מרגיעי פעילות. כמו מה ש... אוקיי. מי שצריך, יש לי גם, זאב, רק יש מכתב שהוכן על ידי מנכ״ל משרד הכלכלה. בדיוק. אם יש חברות זרות, חברות יפניות שצריכות מסר מרגיע, אני יכולה להעביר את המכתב הזה. יש גם מכתב ששלח נשיא התאחדות התעשיינים, שהוא מכתב גנרי שאפשר להביא אותו, שאומר שהעסק עובד, כלומר, יוכל לקבל גם את המכתב של מנכ״ל משרד הכלכלה, גם את המכתב של נשיא התעשיינים, גם את הנושא הזה של המשכיות עסקית. מה עוד אני יכול להעביר לך? זהו, זה שלושה סטים של דברים כדי להרגיע וכדי להראות שהעסק ממשיך לעבוד. נשמח לקבל את זה או מתורגם או לתרגם את זה, אין בעיה, רק שנקבל את זה. אין בעיה. נדאג להעביר לך. אנחנו נשלח לחברי לשכה, דני, אם תוכל להעביר אלינו. אני אעביר לך, סופיה, את כל הדברים, ובהחלט, אם רוצים לתרגם את זה ליפנית, מה טוב. כן, בשמחה. מעולה, מעולה. מעולה. נועה, מבחינתי אני גם, נכון? זה רישום במקביל אצלכם, כן? אני שולח לך עכשיו. אוקיי. סופיה, אני אשלח לך, תפיצי את זה למי שצריך בלשכה. כן, והייתי אשמח גם למכותב לדיילי, על היומי. טוב, אוקיי, סופיה. סופיה? כן, זאב. טוב, אז כמובן שגם הלשכה הוציאה, כמו שאתם יודעים, מסר לכל החברות היפניות ולחברים שלה, לתמוך בנציגים היפנים בארץ ולקיים קשר עם היפנים בחול, וזה באמת משהו מאוד חשוב. אני חושב שהגענו, אם אין לנו שאלות נוספות, הגענו לסיום של הוובינר הזה, שאני מודה שהוא עם מעט תקלות טכניות, היה שזה זמן מאתגר.
המומחים כדרכם, המקרואים, מציגים את, את הקשיים עם קצת פחות אופטימיות. אני חושב שחברי הלשכה שעובדים יום-יום עם יפן, עבדו יום-יום ועובדים יום-יום, הם יודעים שאפשר להתגבר על המשברים האלה, על האירועים האלה, כמו שאמרתי. אצלנו בלשכה מרכזים את האינפורמציה, ואני שמח שבאמת שעכשיו היא גם תופץ לכולכם, ותפנו אלינו, חברי לשכה ששומעים אותנו, אם אתם זקוקים למשהו, אנחנו כאן בשביל לעזור לכם, ואני... אני לא יודע איך אומרים את זה ביפנית, אבל באנגלית הייתי אומר, we shall overcome. תודה, סופיה. נטע מציינת שכתבה לנו בצ'אט, I was also surprised that an air delivery of our customer has reached Japan within 3 days, as usual. אז עסקים כרגיל. אוקיי. יופי. אז... תודה לכולם, תודה לסופיה, תודה לכולכם, ואנחנו נעשה, נשתדל לעשות וובינארים נוספים במהלך התקופה הקרובה. תודה. תודה לכולם. תשמרו על עצמכם. תשמרו על עצמכם ביפן. אנחנו בסדר. Bye, להתראות. Bye, להתראות. Kurita-san, thank you so much for joining. Please take care and stay healthy. And we all pray for Japan and for us to be healthy and finish this issue as soon as possible. I hope so. Thank you so much. And warm hugs for everyone in the embassy here and there in Japan. Yeah, thank you. I'll come back. Kurita-san, how do you say we shall overcome in Japanese? We wish, pardon? We wish how to do you say in Japanese, we shall overcome? Ganbarimasu. Yes, ganbarimashou. Ganbarimashou. It's like let's overcome on this. Yeah. Ganbarimashou. Ganbarimashou. Thank you. Have a good week. See you soon. Have a nice day. Bye. Bye. Bye.